Beethoven 6. ישיר מה שנקרא. זה נהיגה תאורה. מניות כאלה זה נהיגה תאורה. בלי אלקטרוניקה, בלי שום דבר. מה שתעשה ככה. כיף. זה אוטו שזה תענוג, כי זה... הוא כאילו צעצוע, אבל יש לו כוח. חבל הזמן, הוא מחזיק, האמת של למסלול כזה הוא אוטו אידיאלי, ממש אוטו אידיאלי. זה גם ללמוד מרוצים הוא אידיאלי. כן, כי הוא אוטו ש... קודם כל אתה עובד בו, אין אפס, אתה עובד, קלאץ', הילוכים, קדימה, אחורה וזה, אבל גם העמידות שלו טובות, הוא קטן, אז למסלול טכני כמו המסלול הזה כאן הוא... הוא עובד ממש ממש יפה. מבחינת כוח יש לו כוח מעל ורבע, מה שצריך פה ב...